מתקרר, מתקרר, קר, קר, קפו! בעל עסק, איפה אתה? חיפשנו אתכם ברשת ולא מצאנו. הצטרפו לחבילת הפרסום הדיגיטלי של B144 ויותר לקוחות יחשפו עליכם בגוגל, בפייסבוק וברחבי הרשת. ועכשיו ב-50% הנחה לחודשיים. חייגו כוכבית 9144 מבית בזק, B144, כפוף לתקנון. שלום נפתלי בנט, מועמד ימינה לראשות הממשלה, שר הביטחון לשעבר, עדיין מועמד לראשות ממשלה נפתלי? מועמד לנסות להוציא את המדינה מהבוט הזה. זה הסיפור בסוף. אני רואה שאתם נהנים אבל ביניכם, אני לא רוצה להפריע יותר מדי. בוא, כבר נהניתי יותר בחיים, אתה יודע, כאילו, בוא, לא נסחף פה. מה אתה אומר על פסיקת בג"ץ אתמול? לפתוח את נתב"ג? שמע, יש פה שני כשלים. אחד, בג"ץ לא צריך להתערב ואסור לו להתערב בהחלטות שבסוף עלולות לעלות בחיי אדם, מבלי שבג"ץ נושא באחריות. מצד שני צריך לומר, הממשלה זה ביזיון. היה לה שנה להתארגן על הדבר הזה. שנה, כתבתי להם במרץ... לא, מוטציות אין שנה. מוטציות אין שנה. סליחה? מוטציות זה לא שנה. לא קשור. נתב"ג היה צריך לסגור גם לפני המוטציות. לא לסגור, לא לסגור. אז תחליטו, לסגור או לפתוח. נו, איפה המחדל? המחדל הוא שסגרו, המחדל הוא שפתחו. הכוונה הייתה להביא מכניזם שישלוט עליו. כל רגע זה מחדל חדש, אני לא יודע כבר איפה המחדל. אתה לא יודע ש-6,000 הרוגים זה מחדל, אתה לא יודע שהעובדה שמירי רגב... לא, אני לא יודע. אתה יודע כמה מתים יש בבריטניה? אתה יודע כמה יש באיטליה? אתה יודע כמה יש בארצות הברית? אני אורח פה. אני אסביר לך בצורה מאוד ברורה. את נתב"ג היה צריך לקיים שם בדיקות לפני המוטציות. לא קשור. ובמדינות נורמליות עשו את זה. ובדקו, אפילו בסיישל ואפילו בדובאי. ואם היו עושים את זה, כפי שקראתי, עוד לפני שהיו מוטציות, כי ידענו שיכולות להיות מוטציות, וידענו שיכולה להיות תחלואה. אז זה לא קשור. כרגע עזוב. מה שהיה, הייתה שנה... בניהול נוראי, עכשיו צריך להסתכל קדימה, איך אנחנו... האם זה מלחמה, אתה פוחד שההחלטה הזאת יכולה להחדיר לפה מוטציות? אני חושב שכל הניהול של הממשלה וגם ההחלטה הזאת, הכל ביחד, בוודאי, בוודאי, כל המוטציות הבריטיות והדרום אפריקאית והברזילאי יכולים להקריס את כל האסטרטגיה הלאומית. איזו שאלה, אבל יש פה שני צדדים מאוד מאוד בעייתים, זה בדיוק כמו בגץ הגיור, בגץ לא צריך להתערב בגיור, אבל למען השם, ממשלה צריכה לתת פתרון אחרי 16 שנה. זה הדבר שהכי אוהבים לעשות. אגב, הוא לא התערב בגיור. הגיור עצמו הוא לא התערב, הוא התערב במעמד אזרחי שקשור לגיור. אבל תראו, חברים, בואו, אנחנו... ואגב, אני קראתי את החלטת בגץ ואני גאה בה מאוד. אז הוא, לא הגיור. חברים, אני עכשיו משמיע זקת אמת. עוד 6 ימים גוררים אותנו, גם ביבי, גם איווט, גם לפיד, כל החבר'ה האלה גוררים אותנו לבחירות חמישיות, להמשך קרע בעם, לשיתוק, ואנשים פה הולכים להימחץ תחת הדבר הזה. זה האירוע האמיתי שאומר... אמרת שלא יהיו חמישיות. אני אומר לך שהמפלגה היחידה, בגלל שאנחנו לא בקט סוני ביבי וסוגדי ביבי, שמיוצגים פה בתוכנית היטב, אני בא ואני מבטיח דבר אחד. אני אקים פה ממשלה, נקים פה ממשלת ימין טובה, רחבה, שתוציא אותנו מהבוץ הזה. כל הצבעה לכל מקום אחר רק תתקע אותנו, באמת אנחנו קרובים למצב, אתה יודע, החרדים אומרים על האיש אוקיי, יפה, אוקיי. וליברמן... עכשיו תסביר לנו... ידבר על חרדים במריצות. תסביר לנו... למה להצביע, מי שמתלבט לא רוצה את ביבי ראש ממשלה, או מתלבט, או לא בטוח וכל מיני כאלה, למה להצביע לך ולא לגדעון סער? מסיבה מאוד מאוד פשוטה. כי רק אנחנו... נבוא ונוריד פה מיסים באופן חד, נזמיק את הכלכלה, כל האחרים מקשקשים, וגדעון, תראה, הוא בא, אין לי טענות אליו, הוא רצה להיות הכחול לבן החדש, שאומרת רק לו ביבי, ובסוף נכנסת תחת ביבי, ונחשב. אתה חושב שהוא ייכנס לקואליציה של ביבי? תראה, כל המפלגה הזאת, זה כל להמשך אינסופי של בחירות, לקריסה כלכלית, והמשך הכיתוב, ולא בגלל כוונות רעות שלו, אבל הוא כחול לבן החדש, זה כבר הולך לשם, הסיפור שלו מאחורינו.
השאלה, לאן הולכים עם הדבר הזה? הקלות שבה אתם מוחקים זה את זה, הוא הסיפור שלו מאחורינו, וזה הסיפור שלו לפנינו. בוא אני אגיד לך בן משהו, אני לא בקלות דעת בדבר הזה, כי בשנה האחרונה אני רואה בעיניים אנשים שקורסים, אנשים מתפרקים בידיים. אתמול שמעתי ברדיו חבר שלי, האבא של אותה ילדה מהנגב שנאמצה על ידי כנופיית בדואים, הוא התפרק, הוא התפרק, ואתה יודע מה הוא אמר? שמאז האירוע, ראש הממשלה, ואף שר בממשלה, ואף פוליטיקאי, לא טרח להרים לו טלפון, לא טרח להתבטא, וכשבר ביבי יורד לנגב, את מי הוא מבקר? את החמולות של הבדואים, שהוא מקושש מהם קולות. זאת בושה וחרפה, אבל לא רק שלו, גם של איזט, גם של לפיד, כל המשחקים האלה, הם יביאו אותנו לעוד ועוד ועוד בחירות, לא אבל נפתלי, הרי לא זה בדיוק מה שאומרים עליך. תראה, אתה תמיד, אתה מתחיל גבוהה גבוהה, ובסוף אנחנו הגענו לרוטינה, נשלפו הקשיות, הוא כבר גילח ממך בסקר האחרון 3 מנדטים, הוא כבר מציג לך, תתחייב ככה ותתחייב ככה, כאילו הוא מנהל בית ספר ואתה התלמיד הכי חלש הנזוף בפינה, וזה כאילו, אני מצטער להשתמש בה, זה כבר קלישה להגיד ילד כאפות, אבל אתם אפילו לא מסוגלים להגיד שהאיש הזה צריך להתפנות לתיק הפלילי שלו, ולא לשבור את מערכת החוק כדי למלא את ממת הדין. אני אגיד לך מה המצפן שלי. אני לא באובססיות שלכם, לא שלך ולא שלך. אני באובססיה אחת, לעשות מה שטוב למדינה. מה לעשות? ואני חושב שצריך להחליף את נתניהו, צריך לעשות המון, המון, המון כדי להחליף את נתניהו. הבוחר עוד רגע יביא אותנו. אבל אני אגיד לך מה הדבר הכי נורא שיקרה פה במדינה. וביבי יהיה הראשון, יחד עם מירי רגב ואיווט ועם לפיד, וגם המפלגת האווירה של גדעון, יגררו אותנו לעוד בחירות. מה תקבל? מירי רגב תמשיך להיות בתפקידה, ישראל קאט ימשיך להיות בתפקידו, ביבי ימשיך להיות בתפקידו, הם בממשלת מעבר, אפשר גם עד גיל 80. תגיד לי, מתי תהיה כל ה-61 לממשלה של נתניהו, אתה לא תיכנס? אני אהיה הכל ה-61 להקים פה ממשלה שאכפת לה, ממשלה שמתפקדת, מתחילה לעבוד. מתחילה לעבוד. נפתלי, מה, אתה תלך תעשה ממשלה עם השמאל? הימין לא יסלח לך על זה, זה יהיה סוף הקריירה שלך. אתה יודע, נמאס לי כבר מהספין הזה. בוא נעשה סדר, ינון. אין ולא תהיה ממשלת שמאל, ואין ולא תהיה ממשלת לפיד, לכל השמאל ביחד. מה, אתה תשב עם אבתיסאם מראענה? תקשיב רגע. לא, עם מנסור עבאס עדיף. סליחה, ינון, מי שהולך לחבק כל היום את החובב המחבלים זה ביבי. זה ביבי, לא אני. לא אני יורד לקושש קולות אצל חמולות בדואיות ושוכח לבקר ולדאוג ליישובים שם שהם תחת פרוטקשן. בושה וחרפה. נו, אבל בסדר, אנחנו מדברים עכשיו על ממשלת שמאל. שנייה, אני לא בעיוורון שלכם. בוא אני אגיד לך בצורה הכי ברורה, תן לי להשלים את המשפט. לימין יש 80 מנדטים. אנחנו נקים ממשלת ימין. אני לא אכתיר את לפיד לראש ממשלה, קודם כל כי אני ימני, ובאת כי זה שקר אדיר של בנימין נתניהו שנועד להסתיר את זה שהוא גורר אותנו לעוד ועוד ועוד בחירות עם החבורת חובבנים האדישים האלה. נפתלי. אתה רוצה עוד שנה של משרד חינוך עם שר שלא רואה ממטר שיקימו לנו פה שרי מים ותנועות נוער? אני מסכים כמעט עם כל מילה שלך. כשאתה מדבר על נתניהו, אני גם חושב שזה לא יפה שאתה מכנה אותנו פה אובססיביים, ואחר כך גם טוען שאתה גם אובססיבי. כל אחד מאיתנו מאמין שהוא אובססיבי למען המדינה שלו. אני גם אובססיבי. נכון, אמרת את זה. אני מקריא לך את הכותרת. אני היחיד שלא אובססיבי פה? לא, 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 הוא אמר גם עליך, אתה סוגדי נתניהו ואני שונא נתניהו. אני מכיר לך את הכותרת הראשית בביטאון של כל הרע מבלפור, שנקרא גם ישראל היום, היום. אקדם, כן, יש לו בשורה לנתניהו, אקדם מנהיגות חדשה בליכוד. זה אתה? זה יהיה הדיל? אתה תיתן לו את ה-61 והוא יכניס לך כחטיבה לליכוד, ואז אתה תוכל להיות גם היורש שלו בשנת 2436? הוא אמר שהוא לא רוצה להיות לנצח, אגב. אחד הדברים החמורים שביבי עשה במהלך כל השנים, זה כמו עץ אורן שהורג תחתיו כל עשב, הרבה מאוד, הוא לא השאיר שריד ופליט לאף אחד. לא אפשר להנהגה לצמוח תחתיו. אתה יודע, בהייטק, למה הצלחתי? טיפלתי בדיוק הפוך. מה עשיתי עם הילד שקד? שהיה לי אפשרות להיות שר משפטים יותר בכיר, נתתי לה, כי חשבתי שתהיה שרת משפטים יותר טובה ממני, והייתה מעולה.
כי הנהגה אמיתית לא פוחדת לתת לאנשים לסגשג, לצמוח, ולא מתעסקת כל היום באני, אני, אני. אני רוצה גם להגיד עוד משהו. הגישה ההירואיסטית הזאת, שכאילו המדינה לא תשרוד יום אחד בלי נתניהו, זה דבר כמעט, הייתי אומר, נגד האתוס שגדלנו עליו. אנחנו עם, יש פה כל כך הרבה כוחות טובים, זה לא איש אחד. רק אני רק מוסיף ככה בקטנה כדי לה... הוא פרמט שלו בחוליות, אתה יודע, אבל החוליה הזאת החלידה, ועכשיו הגיע הזמן להעביר הלאה. כדי להלהיט את האווירה, מתקווה חדשה נמסר, בנט בהיסטריה בעקבות התרסקות של 3 מנדטים בשבוע, נפתלי עבד אצל נתניהו, עובד אצל נתניהו, ויעבוד אצלו גם אחרי הבחירות. תראה, אני אומר עוד פעם, אין לי בעיה עם גדעון, אנחנו נעבוד אחרי הבחירות ביחד, נצטרך לעבוד, כי יש פה מדינה... יש מצב שאתם מתאחדים אחרי הבחירות לבלוק טכני, ובאים עם 20 ומשהו מנדטים לנשיא? יש מצב לדבר אחד, שמי שרוצה לצאת מהבור הזה, שלא ילך למפלגות אווירה שגומרות כמו כחול לבן, ראיתם את זה, כמה פעמים תעשו את אותו סרט. מי שמתעב או סוגד לנתניהו, כנראה אני לא הכתובת שלו. טוב, רק לסיום, מה אתה אומר על מה שניקול ריידמן אמרה ליברמן, על זה שהוא לא מוכן לשבת עם המוים באותו חדר? תודה, אני במהלך היום, אני כל כך פוגש אנשים, אין לי זמן להבין, אז הוא אמר והיא אמרה, ואני רק יודע דבר אחד, שכרגע יהודה מחנות היהודאיקה גמור. הוא אדם בן 70 ואין לו עתיד. אין לו עתיד, הוא נקלע לחובות של 400 אלף שקלים, בגלל שהמדינה... אבל ניקול ריידמן אמרה. ויותר חשוב לי, אותו יהודה, ויותר חשוב לי מפעל הפגזים בסדרות שהייתי אתמול. רגע, שנייה, עם כל הכבוד לניקול ריידמן, בואו תקשיבו לדבר האחרון. מפעל למרעומי פגזים בסדרות, שצהל זקוק לזה, אבל לא יכול להוציא הזמנה, כי אין תקציב, כי אנחנו באינסוף בחירות, ועכשיו פיתרו 30 אנשים בני 60. אני אומר לך שזה פי אלף יותר חשוב מקשקושי איבט, לפיד, ביבי וניקול ריידמן ביחד. יש לנו פה מדינה, ואם רוצים ממשלה שאכפת לה, זה רק אנחנו. הבנתי. כלומר, לא אכפת לך יחס להומואים, להומופוביה וכאלה. תמשיך לחטט בפח השפעה הזה. בן אדם שכל היועצים שלו הומואים לא יכול לשבת עם הומואים בחדר אחד, והוא ממשיך. לא יעזור כלום. אתה פרקליט של ליברמן? לא הבנתי. לא, אני פשוט פרקליט של העובדות. אבל אני שאלתי את בנט, לא את פרקליטו של ליברמן. ואני מדבר איתך, אני פרקליט של העובדות, אתה רואה שלא רוצה לדבר על זה. אבל למה אתה כל מתפקד כפרקליט? אתה מכריח אותו לדבר על זה. אבל אני שאלתי אותו, למה אתה עונה? אבל אני גם פה. נו, באמת. באמת לגמרי. הכי באמת בעולם. שמעו, באמת, זה כאילו ניתוק כל כך עמוק בין מה שבאמת בני אדם זקוקים. יש פה דור שאין לו עתיד, שהשתחררו מהצבא, אין להם עבודה, אף אחד לא מטפל בזה. היחידים שבאים עם תוכנית זה אנחנו, ומתעסקים... טוב, יחסית לעולם מצבנו לא כל כך רע, בוא, נפתלי, יחסית למדדים בעולם מצבנו כלכלית לא כל כך רע, אתה יודע. מה זה המדדים? יאללה, בוא, אתה יודע מה? בוא איתי יום אחד. בוא אני אספר לך המדדים האלה. קח אותו ליומיים, למה יום אחד? טוב. ינון, בחייך. אתה רוצה לבוא ואני אראה לך... לא, בסדר, אתה יודע, גם צריך להגיד את הדברים לשני הצדדים, אתה יודע, בסדר. המדדים. אגב, אומר לי שבס שאבא של ינון והוא הקימו את המפעל הזה בסדרות שהיית בו עכשיו. ינון אמר מדדים, אני אגיד רק דבר אחד. לפני 17 שנה, סינגפור וישראל היינו באותה רמה, שמשכורת ממוצעת קנתה אותו דבר, כוח תהיה הזה. טוב. עברו 17 שנה, שנייה, אמרת מדדים. לא, נפתלי, אנחנו צריכים לסיים, נו. עברו 17 שנה. אתה אומר מדדים, אני אגיד לך, תן לי לסיים. ניקול ריידמן. עברו 17 שנה, היום משכורת ממוצעת בסינגפור קונה פי 2. היחידים שבאים, נוריד פה מיסים. טוב. נזניק את הכלכלה, נעלה את הנטו. בעזרת השם. נפתור פה בעיות של... אני מאחל לך להיות שר הביטחון הבא בממשלה של נתניהו. פר, הולך. אני רוצה להחליף את נתניהו, ואני רוצה ממשלה שאכפת לה ולא חבורת אנשים שיגרו אותנו. אז אני מאחל לך להחליף. אני מבטיח דבר אחד. נפתלי. הייתה בניגוד לליברמן, היית שר ביטחון מצוין אגב. אני מאחל לך להחליף את נתניהו. אגב, איך ליברמן היה שר ביטחון, נפתלי? זה פשוט לא יאמן. אני לא רוצה לתת לו ציונים. אני חושב שהמציאות העידה, ולא בכדי הוא התפטר.
א', הוא התפטר כי לא נתנו לו ליישם את האג'נדה שלו, וב', כשר ביטחון, המורשת שלו היא מינוי רמטכ"ל ראוי ומנוסה שהגיע מוכן לתפקיד, בניגוד להחלטת והמלצת הבית בבלפור, למנות את זה שפחות מוכן אייל זמיר, לכן הוא חיכה שבני הזוג ימריאו לאומן, ובעודם בשחקים פרסם באומץ את ההודעה שאביב כוכבי הרמטכ"ל הבא, הם נחתו, היו שם הצרחות אימים, אבל דממה דקה והמינוי עבר. זה המורשת שלו כשר ביטחון. מה שאני מציע, מי שרוצה עוד ועוד סיפורים עם ניקול רייזמן ובחירות 20, ומירי רגב בת 80 על הכיסא, שיצביע לאיווט, יצביע לביבי, ניפגש פה, לא יודע אם עוד תהיה למדינה, אבל לפחות יהיה מריבות. אם הייתי יכול ללחוץ על כפתור שאתה מתיישב במקום נתניהו על כס ראש הממשלה מחר, הייתי לוחץ, הייתי עושה את זה. לא כבחירה ראשונה, אבל לגמרי. יש לך את הכפתור שם של המיקרופון. לא, זה כפתור, זה כפתור של שמביאים לי תה. אתה יודע, זה אחד הדברים היפים בדמוקרטיה, זה באמת הדבר הקדוש הזה של הפתק יכול להוציא אותנו מהבוט. תצביע בית, נפתלי בנט. הנה, עשינו את המולד חירות. אני לא עכשיו אגיד למי להצביע, אני אגיד דבר אחרון. תגיד למי לא להצביע. לכל האחרים שאינם בין. תגיד לי, אתה שמת לב כמה דברים אחרונים אתה אומר בריאיון הזה? זה ריאיון של דברים אחרונים. Famous last words. דברים אחרונים במדינה, חברים, רק דבר אחרון. יש המון אנשים שמתכוונים לא לצאת להצביע. התייאשו לגמרי. אני לא אומר להם למי להצביע, אני אומר אבל... צאו להצביע. צאו להצביע, כדי שתקום פה ממשלה ימנית שאכפת לה. בעזרת השם. לא של העקובים. אבל לא אמרת להם להצביע. תודה רבה שדיברת איתנו. ברור שבאת, נו, ברור. אתם יודעים שהיום הולדת שלי זה ביוט בניסן בבחירות. בניסן יגלו, בניסן עתידין להיגאל. נפתלי בנט, תודה.